שבוע טוב וברוכים הבאים לעוד תוכנית סוערת של מבקרי המדינה. שלום נווה. שלום אורי, מה שלומך? בסדר גמור, מעלינו הכנסת היום במליאה האחרונה ויוצאים לפגרה, אבל... זה מלא זמן. כן, מלא זמן, זה די משתלם. אבל אנחנו לא, המדינה הזאת לא יוצאת לפגרה אחרי כל החורבן שהיה פה. איך את מרגישה עם שבוע תשעה באב? אתם, יש מסרים חדשים ראיתי על אהבת חינם וכולנו אחים, את שם? אני חושבת שעשו פה עוול לזיכרון של תשעה באב. תשעה באב זה קודם כל חורבן הבית על ידי האויב הרומי, שבמשך שנים רבות צר על ירושלים. זה הסיפור, זה סיפור לאומי, זה לא סיפור דתי. השנאה שהייתה שם בין יהודים, הייתה של יהודים שפקדו בעם והלכו ועברו צד לרומים, ופה עשו לזה איזושהי פוליטיזציה שלי כבר יש איזשהו סבא ממנה. אם רוצים לדבר על סולידריות וקראים וזה, אפשר גם בלי תשעה באב. אני חושב שאנחנו כבר עכשיו מפתים את הצופים בהסכמה. אין אהבת חינם בין הצדדים, והשנאה היא לא שנאת חינם, הרווחתם אותה ביושר בעיניי. אבל זה לא מה שאמרתי, אבל אנחנו כרגיל, אני אומרת משהו ואתה לוקח את זה למקום אחר. בואי נלך לכותרות ונאבד את זה. היום במבקרי המדינה, מרד או תרגיל, מה עומד מאחורי ההתבטאויות של אנשי הליכוד? איומים לגבי רילוקיישן, כמה זה צריך להדיג את כולנו? ומדוע הלהיט הגדול של הקיץ, הסרט ברבי, מעורר כזו סערה? טוב, אנחנו חזרנו, אני חייבת לשאול אותך, אורי, שבוע שעבר היית סוער וגואש, אנחנו שבוע מינוס יום לדיקטטורה העברית הראשונה, אני רואה שאתה עדיין מתהלך ברחובות, נוסע, כלומר, לא פגעו בך כי אתה שמאלני. קודם כל תודה, בשבוע שעבר לא נתת לי שעה של חסד, אמרת, עברה עכשיו דיקטטורה בכנסת, איך אתה מרגיש את זה, ועכשיו תשאלת אותי איך אחרי שישה ימים. כן, אני רואה שאין שינוי, כי ביקשתי אז דוגמה, אמרת לי, ניתן לך דוגמה עתידית. מה טוב בך, שאת מצב האומה, את פני האומה שאתם מנסים לשדר. הרי התוכנית הייתה ברורה, ויש לנו תוכנית שלמה לדבר על זה היום, על הפייק של מורדי הליכוד, על המחאה, על האלימות המשטרתית, על חיזבאללה שמזנב בכם, על נושא הרילוקיישן, אבל אתם אומרים, הרי הייתה תוכנית סדורה, לבטל את עילת הסבירות בשיטת הסלמי, לצאת מהר לפגרה, לשאול, נו, הכל בסדר, להרגיע, לפלג, אם אפשר להכניס קצת ספינים, ואז לבוא עוד שלושה חודשים ולהגיד, יאללה, עכשיו השלב הבא. אז עוד שלושה חודשים כבר יהיו מחנות? כלומר, כבר לא טיפה... הבנת. אני מנסה להבין, כבר עוד שלושה חודשים נראה את הפגיעה בזכויות, את הדיקטטורה, את השפחות במחנות של השפחות? מה יהיה? קודם כל, בתוכנית הקודמת, את אמרת שאת לא מוכנה להיות שפחה. צעקת פתאום שאת לא מוכנה להיות שפחה. של הגנרלים, נכון? כן. אז תראי, זה לא... ובאמת העברנו את זה כדי לא להיות שפחות. זה עובד במאה ה-21. כן. אין יותר דיקטטורות. יש צפון קוריאה, רוסיה איראן. משטרים שאתם... עוד משטרים שקיימים. דיקטטורות מודרניות היום לא עובדות ככה. הן עובדות בצמצום, בשיטת הסלמי של הזכויות, בהברחת הקהל הליברל-דמוקרטי מגבולות המדינה, ואחרי זה הם מגלות שהם קורסות פנימה. אז הדיקטטורה הזאת גם מאפשרת להם לצאת מהמדינה, היא לא מחזיקה אותם במחנות דיכוי? לא, אין... כמו שעושים הסינים, שכחתי לה... אין צורך במחנות, אבל באנומליה הישראלית יש עניין אחד. היום מעלינו עכשיו מעבירים, כך דווח לפחות, עוד קיצוץ רוחבי, עוד 164 מיליון שקל למוסדות תורניים על חשבון השירותים לאזרח. למה אתה לא אומר שזה כבר היה חלק מההסכם הקואליציוני בהתחלה, הכספים האלה? לא, ודאי, נתניהו, זה לא יפה שאומרים עליו... למה אתה לא מספר את כל... תקשיבי, אני רוצה להגיד משהו בשבחו של נתניהו. כן. זה לא יפה שאומרים עליו שאין לו מילה והוא לא עומד בהסכמים. הוא עומד בהסכמים ויש לו מילה כלפי החרדים, חרדלים וכהניסטים וערוץ 14. אורי, אם יורשה לי... הוא שקרן רק בשאר העולם, אז כן. הסכומים האלה עוברים, אתם בעצם פתחתם עליכם את שערי הגיהנום, אתם רק לא מבינים את זה. כי לא יישאר פה ציבור צייטן שמוכן להמשיך לממן אתכם. אני רק רוצה שנדמיין שאני בני גנץ ואתה חרדים, אני מרגישה לך דף לבן ריק כמו שהוא אמר, שיכתבו מה שהם רוצים. בוא, כולנו יודעים שאם הייתם יכולים, הייתם מצרפים את החרדים לממשלה הקודמת בלי למצמץ, נותנים להם מה שהם רוצים בלי למצמץ, יש גבול לכמה פייק אפשר לפזר. הם, לא אגיד לך שם שלכם. החרדים הם בשר מבשרכם. את חברת לחרדים, חרדלים וכהניסטים כדי לקדם איזושהי אינטרסים. אני חושב שטוב שנתחיל דווקא בקטע קומי. מורדי הליכוד.
יום אחרי שהעבירו פה את הדיקטטורה והחקיקה הדורסנית, התעוררו שבעת המלאכים, לכל אחד יש ספקות, אחד נרדם בשמירה, אחד פתאום רוצה קצת אהבת חינם, שלישי אומר שכדאי שיתאמו איתו, נגיד לצופנו המסורים, הכל בסדר, אין מרד בליכוד, גם הליכוד בישר על זה, אין מורדים בליכוד, את כל 64 הצדיקים ראינו לפני שבוע מצביעים פה אחד, יש אדם אחד שמחליט מה קורה בליכוד ולאן מצביעים, נתניהו, יאיר נתניהו, הוא מורה לאבא, כל הסיפורים על אגף קיצוני עם לוין, בן גביר וסמוטריץ' ואגף מתון עם גלנט ואלדשטיין הם שטויות במיץ עגבניות, יש קואליציה צייטנית, הצביע בעד להחריב את המדינה ולהתחיל להעביר פה את חוקי הדיקטטורה, לפי התוכנית אחרי שמתחילים להרוס ויוצאים לפגרה, מתחילים לדקלם מסרים על הסכמה רחבה, ואני כבר שאלתי אותך, יש דבר כזה אונס בהסכמה רחבה? יש דבר כזה רצח בהסכמה רחבה? אנשים האלה לא מעניינים, הם פתטים, כולנו ראינו איך הם מצביעים ואיך הם יצביעו, הדבר הזה נועד לרקח את האמריקאים, לשכך קצת את המחאה ולנסות לפנק בינינה, אני תורם לך אפילו 10 שניות משלי, כי זה אייטם כל כך פתטי בעיניי לפתוח איתך, מורדי הליכוד. אני חושבת שאין, אני חושבת שהקולות האלה שנאמרו עכשיו, היו שם כבר לפני זה. ידענו שהם קיימים, אין פה משהו חדש, הם אמרו את זה עכשיו, כי עכשיו זה אולי היה הרגע יותר מעניין תקשורתית, ונתנו לזה יותר משקל, אבל אני לא חושבת שיש מרד בליכוד, אני חושבת שיש אולי ניסיון לפגוע ביריב לוין והמעמד שלו בליכוד, אבל אין שם מרד, ואנחנו ראינו לאן הגיעו מי שכביכול ניסו ללכת נגד הציבור הליכודי, ראינו איפה נמצא היום גדעון סער, ולכן אני לא מאמינה בדברים האלו שנאמרו, אני חושבת שגם יש פה פגיעה בבוחרים של הימין, בבוחרי הליכוד. כלומר, ברגע שעבר חוק עילת הסבירות, אף צד לא הרגיש מנצח, לא הימין ולא השמאל. ועכשיו הייתה פה את האחריות של הפוליטיקאים להרגיע את הרוחות. ומה הם עשו אותם אנשים? הם באו ואמרו, אנחנו לוקחים צד, אנחנו לוקחים את הצד של השמאל. ובעצם השאירו את בוחרי הליכוד, את הימין, במקום יותר נחות מבחינת הדרך שבה הם לוקחים את עילת הסבירות, וזאת לדעתי הבעיה שלהם, ובעתיד זה יפגע בהם בפריימריז. הם באו לפגוע ביריב לוין, אבל הם לא מכירים את הסנטימנט הליכודי משום מה, אני לא יודעת למה, וזה יתנקם בהם בפריימריז. אנחנו היום בתוכנית של הסכמות, זה יתנקם בהם כי האגף שמוביל את הפריימריז בליכוד זה בכלל לא אנשי ליכוד, זה מצביעי כהנה והציונות הדתית ויוסי דגן וכל המתפקדים שלו שהם מתפקדים לליכוד, לא בוחרים אחרי זה בליכוד. הסנטימנט הליכודי שאת מדברת עליו, יש בין 10-15 מנדטים של בוחרי ליכוד שפויים שלא חיים בהתנחלויות, אלא חיים בערים הגדולות, בערי הדרום, בערי המרכז, בערי השפלה. זה בדיוק האלקטורט. לא הבנתי כלום, מה אתה אומר? שמצביע הליכוד האלקטורט השפוי, לא. מצביעי הפריימריז, מתפקדי הליכוד, הייתה שם התפקדות עוינת, השתלטות עוינת של מתנחלים. מה, של הליכודניקים החדשים? מה? לא הבנתי. לא החדשים, הליכודניקים המתנחלים שמצביעים בסוף לסמוטריץ'. אני אסביר לך רגע שוב, כי זה חשוב. האלקטורט הליכודי המתון השפוי עזב את הליכוד. לכן הליכוד היום בירידה. תקשיב. לכן הגוש שלכם הוא על 52 מנדטים במקום על 64. האנשים האלה עברו, את יודעת לאן הם עברו? לגדעון סער, אמרת, נראה איפה הוא היום? גדעון סער היום במקום שפוי, במקום המחתי. האמיני לי שהוא לא היה רוצה לחזור למלטאות שלכם בערוץ 14. תראה. 12 המנדטים שאיבדתם, הם המנדטים שלא יחזרו לליכוד. אורי, אתה מכיר את אלה שאומרים על יולי אדלשטיין ועל אנשים אחרים, תראו לאן דרדרתם את הליכוד, שמישהו אומר את זה, אלו אנשים שמעולם לא הצביעו לליכוד. כלומר, מי שבא לליכוד ואומר, תראו לאן הגעתם, זה אנשים שלא הצביעו וגם לא יצביעו לעולם לליכוד. אני לא יודעת על מה אתה מסתמך כשאתה ככה אומר בכזו ודאות מה הסנטימנט של אנשי הליכוד. גדעון סער עבר למחנה הממלכתי, תשאל את בני גנץ היום כמה מנדטים הוא הביא איתו מהימין ערך, מהימין השפוי. בקודמות הוא לא הצליח להביא. אבל למה הוא עומד עכשיו על 30? מאיפה הקפיצה מה-12 ל-30? מהליכוד השפוי. אתה טועה מאוד. אתם נשארים רק עם כהנה. הקפיצה של בני גנץ היא מהאנשים שאוהב את מה שקורה ברחובות, את השיגעון המוחלט, את האובססיביות, והם רוצים משהו יותר מתון, והם רואים את חילי טרופר שנשמע להם מתון, יפה? ואת מיכאל ביטון, שנייה, ואת מיכאל ביטון שאומר, אני בעד שינויים במערכת המשפט, וזה נשמע להם יותר מתון. מאיפה הם מגיעים? גדעון סער
לא, לא נביא את המנדטים. מאיפה מגיעים מצביעים? אתה אמרת שגדעון סער מביא עשרות מנדטים מהימין השפוי. אני מסכים איתך שבבחירות הקודמות זה לא קרה. מאיפה הקפיצה מ-12 ל-27 ל-30? מי מצביע הליכוד המתונים? איבדתם אותם בדורסנות. ואירה, לאיפה עברו 10 מנדטים שלפיד איבד? חלק הלכו לגנץ, השאר בא מהימין. אבל אם בגושים, אבל אם לפיד היה 21-22, אבל בגושים, אז מה, אז 10 מנדטים מזמן לא היה, אני לא רוצה להדליק אבל אותך. חשבונית, אבל מזמן זה לא היה סקר חשבונית, של שיר, לא, הוא עושה כל הזמן סקרים, אתה כן? כנראה לא עוקב. הבנתי. כן. עכשיו, דבר אחד מעניין להגיד, האם אותם מורדים ברגע האמת, כשתצביעו גם על ביטול ועדה למינוי שופטים, וכל הסיניוריטי, כל מה שאתם רוצים לחולל פה, יצביעו פתאום נגד, אני אומר שלא. אלו שפוטים של נתניהו, פחדנים, משטפים, סייענים, הם חלק ממי שההיסטוריה תשפוט. דבר אחד נכון, רבים מהם לא יהיו בכנסת הבאה, אם יהיו אלה הבחירות הוגנות. הכל מתרסק, הכל מתרסק על, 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 על מציאות הפריימריז הלכודי, שזה לא מסתמך, לא מתכתב עם התיאוריה שלך על שפיטות ועדר. מסר, אז בואי נרחיב קצת אוף לליגה האחרת, לערב הסעודית, לביידן ולאזרח תיכון חדש. אז יש דיבורים על הסכם נורמליזציה, הסכם שלום בין ישראל לסעודיה. אני לא יודעת אם זה יקרה או לא. נראה שכן. ישראל צריכה לשלם על זה משהו לדעתי מאוד סמלי, באיזושהי מחווה לפלסטינאים, שגם ככה לא תשנה שום דבר ממה שאני מבינה. לא נראה פה הליכה לשתי מדינות או משהו כזה. הבנתי שמוחמד בן סלמן, הסיפור הפלסטיני, לא מעסיק אותו. ובעיניי יש פה שינוי גדול. כמובן שכשזה יקרה, אז יתחילו הדיבורים על זה שהנורמליזציה עם סעודיה התחילה בכלל בימיו של בן גוריון, ועברה דרך כל ראשי הממשלה שמגיעים מהשמאל, ואין לזה שום קשר לראשי הממשלה מימין. וזהו, אני ככה מחכה לראות מה קורה, וביידן הודיע על זה לפני, לדעתי, יממה. ואני חושבת שזה נחמד שגם מתרסקות פה עוד כל מיני ספקולציות לגבי שבירת היחסים בין ישראל לארצות הברית וחורבן של היחסים ואי אלו הספדים של יחסי המדינות. ישראל היא בכלל לא שחקן בנושא הזה, וטוב שאני גם אגזור על עצמי צניעות. זה אינטרסים אמריקאים, אזוריים, האם, איך לנהל את המעגל אינטרסים שלהם במזרח התיכון. סעודיה היא דיקטטורית, אכזרית, פונדמנטליסטית, מבחינת ערכי ליבה, היא בהחלט מתאימה לבן גביר ולסמוטריץ', אז אין שם בעיה של ערכים. השאלה היא, מה האמריקאים ירצו שיקרה? יש, כמובן המחיר יהיה גם, שוב, הפרת האיזון האסטרטגי, השאלה במה יהיה... אם אתה יכול לתת דוגמאות לקשר בין גביר סליחה, זה כן, הדקה וחצי שלך. כן, זה אותם ערכים. של פונדמנטליזם, דיכוי נשים, דברים שאת פחות מכירה עוד בארץ ותכירי בקרוב. העניין הוא שהדברים האלה באים עם תשלום, והתשלום, יפה שאמרת את זה, אני מקווה שזה גם סרטון שירוץ, שיסבירו לאמריקאים שאת המחוות לפלסטינים אף אחד לא מתכוון לקיים, אבל הנושא הוא אחר. זה לא מה שאמרתי, אמרתי שאין שוליות. בדיוק כמו הסכמי אברהם, זה יבוא גם עם הפרת האיזון האסטרטגי. השאלה מה ימכרו הפעם לסעודיה על חשבון ישראל? איזה מטוסי קרב? האם ירשו לסעודיה לפתח גם גרעין במזרח התיכון? האם אנחנו רוצים שסעודיה תפתח גרעין במזרח התיכון, שיום אחד יכול להיות גם מופנה נגדנו? דבר אחד בטוח, נתניהו אפילו לא מוזמן לוושינגטון, הוא פרסונה נון גרטה, לא מוזמן, לא יכול להיכנס, ולכן אף אחד לא ישאל את נתניהו, ינחיתו עליו את ההסכם אם יהיה כזה, ואז את תוכלי לשבת פה ולהגיד איזה יופי שיש נורמליזציה. העניין הוא שאף אחד לא שואל את ישראל. אתה היית בעד הסכמי אוסלו? בעד הסכמי אוסלו הייתי. אתה היית בעד ההתנתקות? הייתי, ואני חושב שזה אחד הצעדים החשובים שהיו, הייתי גם בעד הנסיגה מלבנון. אז אני מבינה שמסירת שטחים לפלסטינים ומתן נשק לפלסטינים, זה לא שבירת האיזון האסטרטגי. ויתור על גוש קטיף, זה לא שבירת האיזון האסטרטגי. מסירת שטחים ללבנון, זה לא שבירת האיזון האסטרטגי.
אתה היית בעד כל הדברים האלו, ואתה מתנגד להסכם נורמליזציה עם סעודיה, אני הבנתי נכון? אני רק אומר שאף אחד לא ישאל את נתניהו, כי הוא לא שחקן. אז אתה לא מתנגד, אתה לא מתנגד, למרות שזה, אתה אומר באותו משפט שזה גם מפר את האיזון האסטרטגי? אני רק אומר שצריך כל פעם לספר לישראלים, שכשנתניהו וישראל אינה יותר שחקן בזירה הבינלאומית והעולמית, ההסכמים הם על הפה ועל חמתה. אבל אני לא מבינה, אני לא מבינה אם אתה, אם האיזון האסטרטגי מפריע לך או לא. כי אתה היית בעד אוסלו, בעד ההתנתקות ובעד הסקרים לבנון. לי מפריע שנתניהו יישאר מאחורי הגב של מערכת הביטחון למכור צוללות שוברות שגרו במצרים. אתה לא עונה לי על השאלה. אני חושב שזו בגידה בביטחון המדינה. ושיום אחד הוא יעמוד עליה לדין. אני לא מבינה, אני לא מקבלת. שהסתירו מישראל של האמירויות מוכרים F-35. אני לא מקבלת תשובה חד משמעית. זו בגידה בביטחון המדינה. אני נגד בגידה בביטחון המדינה. כן? אני בעד שמערכת הביטחון. ואוסלו תרם לביטחון המדינה? אוסלו תרם להיפרדות מפלסטינים. אבל זה תרם לביטחון המדינה? מעל 1,000 קורבנות בהסכמי אוסלו, זה ביטחון המדינה? השאלה מה היה קורה אם לא היה... הטילים שמגיעים עכשיו מעזה, יותר לתוך פנים ישראל, זה תרם לביטחון המדינה? את התנגדת להתנגדות? לא, אני שואלת אותך. אני התנגדתי. היית רוצה לחזור לעזה? בוודאי. אני רוצה, אני גם חושבת שגם לחזור לגוש קטיף. היית מוכנה גם לגור בכפר דרום? כן, אני אישית לא. או שזה נעצר ברמת אביב ג'. תראה, אני אישית אומרת כל הזמן, אין פה איומים, כי אני אומרת את זה כל הזמן. אני גם לא הייתי גרה בפתח תקווה, וגם לא הייתי גרה באלון הגליל, לצורך העניין, למרות שנולדתי שם, כן? לא. טבעון אולי הייתי חוזרת אם זה היה קרוב לי לחיי היום-יום שלי. אבל את בעד שישראלים יחזרו לכפר דרום ולדירה בלך? תראה, אבל יש פה סתירה מהותית. אי אפשר לאחוז ביד אחת את המקל של האיזון האסטרטגי וכמה זה חשוב לך, ובצד שני, בביטחון ישראל, כפי שאמרת, ובצד השני, להגיד שאוסלו תרם לביטחון ישראל, כשהמציאות לא תומכת בזה, להגיד שההתנתקות תרמה לביטחון ישראל, לתמוך בסרבנות ולהגיד שאיכפת לך מביטחון ישראל, כי מה לעשות שהאמירות לא מתיישבות עם המציאות, כי מי שבוחר בדברים האלו לא איכפת לו מביטחון ישראל. אלו שתי זרועות. שלום וביטחון, בן גוריון, רבין, יגאל אלון, אהוד ברק. שלום וביטחון. אתם מחריבים גם את הביטחון, גם לא עושים שלום, וגם ערב תשעה באב, הורסים את המדינה. ובתוכנית הבאה, תגיד לי, תשאל אותי איך זה שכל הרי הסכמי השלום הגיעו מהימין, נכון? בואו נתקדם. טוב, הסיפור האמיתי עכשיו בתוך המחאה, וזה אני אספר לך, כי את פחות שם בהפגנות, אני לא רואה אותך לאחרונה. אולי בעתיד נראה. האלימות המשטרתית, ההבנה איך משטרה ממלכתית יכולה במחי הדחה של ניצב אחד, עמי אשד, שיזכר כצדיק, להפוך למיליציית בן גביר עם אלימות משטרתית קשה ביותר, כאשר כדי ממש להגחיר את זה, את שאלת איך נראה דיקטטורה? דיקטטורה זה שחוקרים פעמיים בעזרה, מפגין שהוקם מכות רצח בידי מפקד יסם גוש דן ובידי העוזר שלו, וכשמפגינים אתמול מניפים שלטים של שוטרים אלימים, המשטרה על דעת עצמה, בלי אישור פרקליטות, זאת אומרת נגד החוק, פותחת בחקירה של עבירות הסתה. המשטרה מנסה בעצם למצוא חן עכשיו בעיני בן גביר. קובי שבתאי שאמרו לי בערוץ הכנסת לא להשתמש במילים לא יפות, אז אני אגיד ככה, מפכ"ל שאף אחד לא רצה אותו מלכתחילה, אחרי זה בן גביר לא רצה אותו, מנסה למצוא את דרכו אולי למצוא חן להערכת כהונה, נותן גב לשוטרים אלימים, למפקדים אלימים, ולמשטרה שמפרה את החוק. זה היום הסיפור הגדול במחאה. אני יכול לספר לך ולצופנו שאלימות משטרתית בישראל לא תעבור בלי חקירות מחש ובלי תביעות אזרחיות כבדות נגד אנשים שבמקום להיות שוטרים מתחילים להתנהג בצורה סדיסטית ולענות לתואר של קלגסים. תראה, אני מאוד קשה לי עם חוסר עקביות. במשך שנים טענו כלפי הימין שהוא לא ממלכתי, כי הוא תוקף מוסדות של המדינה. בין אם זה בית המשפט, בין אם זה מערכת הביטחון, צבא, ובין אם זו המשטרה. ופתאום הסתבר שהממלכה מותר הכל. מותר לקחת תמונות של שוטרים, עם השמות שלהם, להגיד במה הם חטאו, ומין להגיד להם, בבקשה, הנה, תרדפו אחרי האנשים האלו, הם מסומנים. אנחנו מגלים פה שהממלכה מעולם לא הייתה, לא באמת הייתה חשובה. לא באמת היה אכפת מהממלכתיות, מהמדינה, תמיד זה היה איזשהו כלי לבוא ולפעול נגד הימין. עכשיו אני, בעיקרון, אני ליברלית, כן? אני חושבת שדבר כזה, לבוא עם שמות של שוטרים, זה במסגרת החוק, זה לא יפה, זה מכוער.
אבל זה מותר במדינה דמוקרטית, ואני באמת דמוקרטית. פשוט קשה לי עם הצביעות. קשה לי שאם היו עושים את זה לשופטים בבית המשפט העליון, אז הייתם צועקים פשיזם. הייתם צועקים, הנה הבולשביזם. וזה מפריע לי. והמחאה הזאת היא לא רק נגד שוטרים. אנחנו ראינו שהיא גם לא רוצה להתעסק עם הכיבוש. אפשר לדבר על זה עוד הרבה. ראינו שהיא גם נגד תשעה באב, נגד הכבוד הבסיסי לתשעה באב. ראינו שהיא נגד הרבנות. בקיצור, אפשר להגיד שהיא נגד המדינה. זאת המחאה. המחאה פועלת נגד המדינה. כן, זה המסר שלכם. ונגד הצבא, ונגד הכלכלה, ומשה רדמן אומר בריאיון שצריך לפגוע בכלכלה, ואיך יעשו את זה? נגד המדינה. כי הכל אצלכם הפוך. אתם החרבתם את המדינה, החרבתם את הצבא, החרבתם את הכלכלה, החרבתם את הממלכה, ואז אתם אומרים, המחאה שמה. זה האורגליאניות המדהימה שלכם. עכשיו אני אגיד לך משהו על המחאה. השבוע התפרסם רעיון של מובילי המחאה, שהוא פורט שם מה הם רוצים לעשות, אני אגיד לך משהו על המחאה. מחאה מאוד רחבה, מאוד מבוזרת, יש בה הרבה גורמים שמבינים את הקשר בין הכיבוש להשחתה, יש בה דמויות כמו שקמה ברסלר, שתמיד הגיעה ממקום יחסית מרכזי ימני, יש לה עיוורון, יש לה בליינד ספוט, היא לא מבינה איך הפשיזם שהיה ממזרח לקו הירוק מחלחל עכשיו מערבה. היא חיה באיזושהי סרט, היא לא המחאה. היא עוד דמות חשובה במחאה, כבודה במקומה, היא לא המחאה. עכשיו, מה יפה אצלכם? אותי מעניין, אמרתי, מה תעשו למי שבסוף לא ימצא אתכם בעיניכם בתוך המחאה? את יודעת מה מדהים אצלך? השכלול של הוואטאבאוטיזם, אבל מה היה? הפעם אגב לא אמרת מה היה כשהייתה אלימות נגד אתיופים וחרדים. הבאת חומר חדש. אתם אמרתם שאתם בעד הממלכה. אני תמיד דואגת לשמור על העניין בינינו, שלא יהיה משעמם. אם יש שוטרים פושעים אלימים במדים, אז צריך יהיה לשפוט אותם. מה דעתך על השוטרים של פרשת אהוביה סנדק? אני לא מכיר את הפרשה. אתה לא מכיר את הפרשה הזאת. לא מכיר אותה לפרטיה. אתה יודע, אני בעד לחקור כל פרשה. תראה, אתה יודע. אבל הנה, זה הוואטאבאוט. אבל תראה, תראה. את בעד שיקום מפגינים, או שאת בעד מפגינים מסוימים. אתה לפני חמש דקות באת ואמרת. איזה סוג של ליברלית. אתה לפני חמש דקות באת ואמרת שבנימין נתניהו עושה מה שיאיר נתניהו אומר לו לעשות. בלי הוכחות, בלי כלום. עכשיו, כשמדברים על שוטרים, אתה בא ואומר שאתה לא יודע מה מפרשת אהוביה סנדק? מכיר את הפרטים. אתה לא קורא את העיתונים? אני קורא. אתה לא יודע שהיה שם מחדל? אני יודע שהיו פורעי תג מחיר. אתה לא יודע שלא חברו את השוטרים האלה מספר ימים עד שהגיעו אליהם? אני יודע. שהיה להם מספיק זמן? אני יודע. אז מה? שיש קושי להתמודד עם הפוגרומיסטים. החברים שלך המתנחלים שמבצעים פוגרומים בשטחים, אני יודע שיש קושי להתמודד איתם. אתה עדיין לא הוכחת לי שזה פוגרום, אבל לא משנה. אתה עדיין לא הוכחת לי שזה פוגרום, הייתה לנו תוכנית. שיצרתם קושי להתמודד עם הפוגרומים בשטחים. אז מה אתה אומר? שאהוביה סנדק והחברים שלו הם פוגרומיסטים, שזה טוב שהיה שם מחדל, שהיה שם טיוח? לא, אני אומר שתמיד צריך לחקור שוטרים. אבל למה אין לך דעה על זה? למה? כי הם מתנחלים? לא, יש לי דעה. מה הדעה שלך? יש לי דעה. אני מקווה שהנושא בחקירה. אני מקווה שמחוז שי שקיצצתם את כנפיו ימשיך לחקוק פוגרומים. אגב, רציתי לשאול אותך שאלה בהלכה, למרות שאת לא דתייה. אתמול שוב הציתו מטעי זיתים בשטחים. הצתת מטע בשבת זה לא חילול שבת? למה תמיד ההצתות הן בשבת? חשבתי שאסור להדליק אש בשבת. אורי, תראה, אני אגיד לך תשובה יותר טובה מאשר לא יודעת. אני אגיד לך תשובה כזאת. אני כבר למדתי מהדיווחים של אנשים שהם חיים עם הפלסטינים, ומזהים עצמם עם הכיבוש הפלסטיני והאלימות הפלסטינית, לחכות רגע לעוד ידיעות. לחכות לעוד זווית ראייה. אז עד התוכנית הבאה תבררי לי הלכתית אם מותר להצית כרמים ומתי בשבת. יש לי את הדיגניטי. להגיד לך שאם זה היה של, של, של יהודים, אז לבוא ולהגיד שזו חרפה. יש את הדיגניטי הזה, אני לא בורחת. אבל לבוא ולומר על פרשת אהוביה סנדק, ילד, ילד, שעד היום לא יודעים מה היה שם, להגיד לא יודע, זאת באמת איך? חרפה מארץ החרפות. מה עם פרשת עמידה יבודי? למה מפקד יסם גוש דן אוחז את עמידה יבודי כשחברו השוטר הולם בו באגרופיו? למה על זה את לא אומרת חרפה? תגיד לי, יש לך אמפתיה גם למפגין? אתה משווה בין שוטר שכבר נחקר על זה לבין פרשה של ילד שמת, מת, אין להורים שלו את הילד הזה, הוא לא נמצא ולא יודעים מה קרה שם, ואתה משווה, החוקר שהיה שם נחקר, יודעים מי הוא, יודעים מה היה שם. זאת אומרת, אם עמיתה יבודי היה מת, אז כן היית נזקת? אבל איפה, לא, אני נזקת על זה שיש פה שני אנשים שאמורים להביע דעה שהיא דעה אגונה, שהיא דעה מפוקחת, ואתה לא מסוגל להגיד שפרשיית אהוביה סנדק זאת פרשייה מזעזעת, שבה המשטרה כשלה,
שמחש זה ארגון שחייבים לטפל בו, ושיש שם אכיפה בררנית, כמו שיש בכל המדינה. זו דיקטטורה. זו דיקטטורה. לבוא ולהחליט במה אתה מתעסק ובמה לא, לפי מה שחשוב לך, זו הדיקטטורה. של מי? הדיקטטורה של השמאל, שכל מה שקורה עכשיו, השמאל זה מאבק. השמאל לא שולט במדינה כבר 50 שנה, תתעוררי. הרי מה זה חקיקה בהסכמה? מי שמע על הסטארט-אפ הזה, חקיקה בהסכמה? אם הממשלה הבאה, יאיר לפיד ובני גנץ, עם סירות שטחים ללבנון, הם צריכים לאשר את זה עם ביבי? אז בואי, זה... שנייה, לא, לא, תענה לי, תענה לי. אני רוצה להבין. אנשי ההפקה מבקשים שנתקדם. לא, אז אנשי ההפקה... רוצה לדבר על גנץ ולפיד? נתקדם לאייטם על גנץ ולפיד. אבל תענה לי, אם הם רוצים למסור שטחים, זה צריך להיות בהסכמה עם טלי גוטליב ויריב לוין? מה את שואלת? אני שואלת אותך, אם הם יעבירו חוק, שהאופוזיציה תתנגד אליו, הם יצטרכו לקבל על זה הסכמה של יריב לוין, של אלי דלל, של טלי גוטליב. אני לא מעוניין בהסכמה רחבה איתכם, אני פותר אותך מזה. אוקיי. לא נסכים שתאנסו ותרצחו אותנו, לא רחב ולא צע. תודה, היה שווה למתוח את הגבולות. כדי שהממשלה תורחב, אני אבטר על תפקידי בממשלה לטובת ממשלת אחדות לאומית. רוב הציבור רוצה עכשיו ממשלת חירום כדי להציל את המדינה מהחבורה של המטורפים האלה. טוב, אנחנו איכשהו התחלנו לשמוע את המונח ממשלת אחדות עולה שוב לכותרות, תחת המטריה של עילת הסבירות והרפורמה המשפטית. אני פה, האינטואיציה שלי היא נגד, לא כי אני נגד אחדות, אני חושבת שזה דווקא טוב, אני חושבת שכן יש פה מאבק מהותי של הימין על להיות שווה בקלפי. ואם אנחנו הולכים עכשיו לאחדות, זה לא באמת מתוך רצון לאחדות, זה מתוך רצון איכשהו להרגיע את המחאה. וזו בעיניי טעות, כי המחאה היא תגובת נגד לניסיון של הימין לבצע פה, למשול, להיות מסוגל או הציל לפועל דברים שהציבור מאמין בהם, דברים שהימין לא מצליח כבר שנים לעשות. לכן האינטואיציה שלי היא לא לתמוך בזה, אני מבינה את הקולות שבעד, אבל צריך לראות מאיפה זה מגיע. פה זה מגיע מתוך כניעה מסוימת לאלימות, ולא מתוך באמת צורך אמיתי בממשלת אחדות, בגלל מה שקורה, בגלל דברים אחרים שצריך ממשלת אחדות, כמו מלחמה או משהו אחר. זהו, הנה, קיבלת עוד כמה שניות עליי, לא, החשבונים. לא, אני גם אתן כמה, אנחנו מסכימים פה, אבל אני גם רוצה, אם אפשר להרגיע אותך, לא תהיה ממשלת אחדות, זה חלק מהספין לפגרה. הדף המסרים שהיה, וזה יפה אגב, אני מעריך את זה באמת, לא בציונות, שאת לא מצייתת לו, אלא אומרת דעה עצמאית. הדף המסרים כרגע הוא אחדות, פיוס, כולנו אחים, שנאת חינם, עד נובמבר. בנובמבר נחזור להכניס לכם את ממשלת החרדים, חרדלים, כהניסטים, דיקטטורה. עד אז דיבורים על אחדות. נתניהו לא הציע בעולם אחדות, לא הציע את זה אחרי הבחירות. אין שום רצון באחדות איתכם. זה נכון שיש אנשים מפוחדים, כמו בני גנץ, הרצוג, רונן צור פתאום, שכמהים לאחדות, אבל אי אפשר להגיע לאחדות עם הממשלה שאתם הקמתם. עכשיו, על איזה אחדות מדובר? על מי נתניהו יוותר? הוא לא יוותר על הבייס של כהנה, של סמוטריץ' ובן גביר, כי הוא יודע שהם אלה שבאים בסוף להפגנות ולקלפי. על החרדים אף אחד לא מציע לוותר. על איזה אחדות מדובר פה? וגם, עם מי עושים אחדות? עם הנוכל הסדרתי שהפר כל הסכם? אז עם כל הכבוד לאקוניס שמוכן לוותר על משרדו כשר המדע, ואפילו לגלנט הפתטי שאמר שהוא מוכן לזוז הצידה, ראינו אותו ברגע האמת. פעם אחת הוא רץ עם המסכה להגן על נתניהו בבית המשפט לפני כמה שנים. עכשיו הוא אמר שהוא מוכן לוותר, אבל הצביע בעד, אז הכל בסדר. לא תהיה אחדות, לא רוצים איתכם אחדות. את הממשלה הרעה הזאת צריך להפיל, ללכת לבחירות על דיקטטורה מול דמוקרטיה, ואז נראה כמה מנדטים אתם מקבלים. מסכימה? לא, אני חושבת שיש פה חידוש. יש פה חידוש. אתה אומר ללכת לבחירות, כי אני הייתי בטוחה שאחרי עילת הסבירות, גם בחירות לא יהיו פה. אתם תנסו לבטל את הבחירות. אני מבינה שלא כצעקתה, וכנראה שיהיו בחירות. אם תספיקו, תנסו לבטל בחירות הוגנות. אתם צריכים לעבור עוד כמה חוקים בשביל זה, זה נכון. אבל זה יותר טוב, כי הייתי בטוחה שזה כאילו, שזה כבר פוגע. אתה אומר שיש לנו דרך להגיע לדיקטטורה. יש לכם, עברתם רק חוק אחד וחצי. אבל אנחנו מתקדמים מדיקטטורה שלמה לדרך לדיקטטורה. אבל אנחנו לא נרדמים, אל דאגה, אפילו לא בקיץ. אבל תראה, אני חושב לי, שוב להראות את ההבדל, גם שבוע שעבר זה היה. אני לא אומרת שאני נגד אחדות. אני חושבת שאחדות זה כן ערך שאפשר
שהוא רצוי בעם. אתה גם שבוע שעבר אמרת לי שאתה רוצה להיפרד מאיתנו. החלט. אני לא מעוניין יותר באחדות עם ביביסטן ויהודה. אתם ודאי שאתם מעוניינים, כי אתם צריכים שיטוסו בשבילכם, ישמרו עליכם, ישרתו בשבילכם בצבא, וישלמו מיסים עבורכם. אורי, יש לי שאלה. אם אתה מחר עוזב את הארץ, מה אתה חושב יקרה בארץ? אני, תרומתי הסגולית לא מספיק חשובה. אתה ועוד 20 חברים שלך. אני לא מייצר תל"ג כל כך גבוה, אני עיתונאי. אוקיי, אתה ועוד 20 חברים. מה קורה? יש אייטם נפרד על רילוקיישן, אני אדבר עליו. לגבי אחדות, אין אחדות עם בריונים, אין פשרה עם דיקטטורה, אין חצי דיקטטורה, אין חצי תה, חצי קפה. הדיקטטורה הזאת שמאפשרת לך? כשתחזרו להשתונתכם, תוכלו להיות או באופוזיציה, או לשנות את דרככם. רק אני אומרת, דיקטטורה טובה ורצינית, הייתה כבר מגיעה לעיתונאי שאומר דיקטטורה כל הזמן, ודיקטטורה שהיא לא משהו. זה בסדר, שלחו שוטרים פעם אחת. כן, בוא נתקדם. זה אירוע מכונן, כי לדברי אנשי אגף המודיעין, האיראנים רואים בקריסה של ישראל אירוע כמעט דתי. חיזבאללה מרגיש שהוא משוחרר ביותר, הוא משוכנע אגב שהוא יודע לקרוא טוב מאוד את המצב בתוך ישראל, הוא רואה את החלשות הקשר עם ארצות הברית, והוא מוכן לקחת סיכונים גבוהים יותר. ביום מבחן הוא ימצא אותנו עומדים יחד, כתף אל כתף, וגם נסראללה יודע שלא כדאי לו ולא כדאי ללבנון להעמיד אותנו במבחן זה. טוב, אז חסן נסראללה מאיים על ישראל שלא תעשה שום צעדים שהוא לא מסכים עליהם ושזה יתנקם בה, ואני חושבת שזה יצא יחד עם ידיעה אחרת מעניינת בידיעות אחרונות. נראה לי שזה יוסי יהושע, שיצא דוח של אמן שמטריע מפני המשבר הפנימי שאויבינו מפרשים כחולשה. ואני מפרשת כחולשה את זה שלא מפנים את האוהל הזה, ואת זה שהתגובות הישראליות לטרור של חיזבאללה ולאלימות היא לא יותר נוקשה. ואני גם מפרשת כחולשה את זה שאמן בעצמם לא מצאו לנכון לתת את הדגש בדוח שלהם על ההתנהלות הישראלית הביטחונית, הצבאית, שהיא לא מספיק אסרטיבית, לא מספיק אגרסיבית, ולהתייחס רק למשבר הפנימי בישראל. ולדעתי יש פה משהו יותר גדול. באיזשהו שלב, הדוחות שאמן משיג, לא מזלזלת בהישגים המודיעיניים, ביכולות המודיעיניות, אבל מה שקרה זה שבעשורים האחרונים טפטפה לתוך זה גם הפוליטיקה. ואני כבר לא יודעת האם דוח של אמן שמתייחס למשבר הפנימי הוא דוח שאין בו סממנים פוליטיים. אחרי שבאוסלו ראינו מערכת ביטחון שלא מתריעה מפני מה שיהיה. בהתנתקות, לא רק שלא ראינו מערכת שלא מתריעה על מה שיהיה, אלא מערכת שאומרת שזה יהיה בסדר. אני מתחילה לחשוב על כל דוח כזה כמה פעמים לפני שאני קונה את מה שכתוב שם כמו שהוא. אוקיי, אז ראשית, חולשה ביטחונית בולטת. יש לך טענות, את מוזמנת להפנות אותם לממשלה ולראש הממשלה שאת כל כך מעריצה, אני מסכים איתך. יש חולשה ביטחונית, יש חולשה כלכלית, יש חולשה מדינית. נתניהו החריב את ישראל. את צודקת בזה מאוד. עכשיו, לא נוח לך עם הדוחות של אמן, ובתוכנית הקודמת לא היה לך נוח עם השבק, לא נוח לך עם חיל האוויר, לא נוח לך עם הייטק, ואני שוב ושוב מפציר בך. תקימו מדינה לבד, תקימו מחדש את אמן, את 8200, את חיל האוויר, ואז תוכלו אולי להתנהל יותר טוב. לגבי חיזבאללה, חסן נסראללה מצד אחד חי בבונקר מאז מלחמת לבנון השנייה, מצד שני יש לו את תיאוריית קורי העכביש המפורסמת, ולפני כן. שבוע קיבלנו גם דיווח של ציר האסלאם השיעי של חמאס, חמאס לא שיעים, אבל הציר שמערב בין חמאס וחיזבאללה ואיראן, שאמרו תניחו לישראל לקרוס לתוך עצמה. אין להם סיבה להתערב עכשיו משום שאתם מפרקים את המדינה. בואו אני אספר לך קצת מה קורה במערך המילואים. בית הספר לטיסה לא מצליח להוציא כבר אימונים. אחת הטייסות, פרסום ראשון אגב, בלעדי למבקרי המדינה, ביטלה השבוע אימון כי אי אפשר היה לאייש יותר את המטוסים. הרסתם את המדינה, הרסתם את הביטחון. אם יש לך טענות לדוחות של אמן, את מוזמנת להזמין דוחות מממרי או מפורום כהלת. הרסתם את המדינה, הרסתם את הביטחון. המצב בצבא הרבה יותר קשה ממה שאת יודעת.
אני חושבת, יש פה כמה דברים להגיד עליהם. א', המעבר בין 0 ל-100, מבין לדבר על חולשה של ישראל באופן הביטחוני, אתה יודע מה היופי בלהיות אדם, כלומר, שרואה את התמונה המלאה, אתה יכול גם לראות שישראל, שהמוסד עשה מבצע מאוד מרהיב על אדמת איראן, ממש לא מזמן, וגם לבקר את ישראל על ההתנהלות עם העול בלבנון. אפשר? אבל ראש המוסד אמר שביום הדין הוא יעמוד לצד שלטון החוק. אפשר גם וגם. אפשר גם וגם. ראש המוסד הנוכחי אמר דבר כזה? לפני שבוע אמר לעובדיו בשיחה סגורה, שאם יגיע משבר חוקתי, הוא יעמוד לצד המכון. נכון, בסדר, ואני חושבת שכל הסיפור של מערכת הביטחון, אני גם כותבת על זה, יש שם פוליטיקה, גם כן תגובה למהפך 77. ב-2023. אתה יכול לצחוק. הוא לא נולד כשהיה מהפך. אורי, תרשה לי לשלוח אותך לקרוא, ותן לי עכשיו לדבר, בסדר? תקרא, תבין את העמדה. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו אחר על הסרבנות. יש פה קצת זלזול באתוס הציוני. אם אתה חושב שמדינה שקמה על קראי תרנגולת, מדינה שבאו לכאן עודים מוצלים מאש, ונלחמו עד טיפת דמם האחרונה, מבלי שהם החזיקו נשק קודם, אם אתה חושב שעדיין... שמאלנים פריבילגים, אתם קוראים להם היום. למי? למי שיגיע מהשואה? הם כולם פריבילגים, נכון? אשכנזים. על מה אתה מדבר? על מה שאתם עושים. אני אמרתי... לדור שהקים את המדינה. אני אפילו לא אתייחס לטענה הזאת, כי היא באמת נלוזה, אלא אם כן יש לך הוכחה שאמרתי דבר כזה. בניהם ונכדיהם היום במחאה. אורי, תביא לי הוכחה שאמרתי את זה, ואז ממשיך, עכשיו תן לי לסיים את הטיעון שלי, כי אתה אומר דברים סתם, אתה לא יודע אפילו לסמך את זה, אתה לא יודע להגיד לי שאמרתי את זה, נכון? אוקיי. אמרתי את זה? מה אמרת? מה שאמרת עכשיו? כולכם אומרים. מה זה כולכם? את לפני שבוע אמרת שאת לא מוכנה להיות פה שפחה, והזכרת את שלטון מפאי. של מי אמרתי? של מי אמרתי? של מי אמרתי? של מי אמרתי, אורי, תהיה הוגן, של מי אמרתי? תגידי, תזכירי. אני אמרתי שאני לא אהיה שפחה של גנרלים בדימוס שכבר לא טסו 20 שנה. ומי זה אותם גנרלים? אותם גנרלים זה האנשים שהקימו את המדינה ב-48? וביניהם. מבחינת זמנים אפילו זה לא עובד. תעשי קצת סדר בהיסטוריה שאת בוחשת. מבחינת זמנים אפילו זה לא עובד, אורי, זה לא עובד. הטיעון הזה לא מחזיק מים. ואני רוצה להמשיך את הטיעון שלי. בניהם של העודים המוצלים. מי שחושב שהמדינה הזאת, שקמה באמת מכלום, שנלחמו פה עם מקלות ביד, חושב שבגלל כמה טייסים אנחנו נוותר על המדינה, הוא טועה. ומי שחושב שאני אוותר על חלק מיהודה או ישראל, הוא טועה. כי אני מאמינה, אגב, אורי, אתה אמור להבין בימנים, אתה כל הזמן מאיר לימנים, ונותן לליכוד כל מיני... נותן לליכוד, זה נכון. נראה לך שמישהו בימין יוותר על שטחי ארץ ישראל? כשבסוף יצטרכו לוותר על זה, לא ישאלו אתכם. אגב, ראיתי בחלק מהמפות של ההפרדה, ראיתי שאתם כאילו לוקחים לכם את המקומות שאין בהם מיעוטים. מה קרה? מי אמר את זה? ראיתי באחת המפות. אני אגיד לך דבר אחד, תמסרי את זה גם אחורה לחבר'ה בימין. כשבסוף ארצות הברית תחליט שצריך לוותר פה על שטחים, אף אחד לא ישאל אתכם. לא ימין ולא שמאל. אז תתכוננו. אני לא מבינה את זה. זו סיסמה, תסביר לי. זה לא יימשך לנצח. זו סיסמה. לא יימשך לנצח. מה לא יימשך? תהיה הפרדה בסוף. מה לא יימשך? משטחי יהודה ושומרון. אתם יכולים להחליט לאן מתכנסים ולהקים שם גדר. אתה יודע מה מציינים בתשעה באב? כן, את חורבן הבית הראשון והשני, היה הפרש של יום, יחדו אותם. אבל בקרוב נציין גם את השלישי. אתה יודע, לא רק אם אתה יודע, לא רק אם שמעת, אבל העם היהודי חזר לציון אחרי 2000 שנות גלות. אתה חושב שהקשר בין העם היהודי לבין השטח הזה תלוי באמריקאים? הממוצע של ריבונות יהודית בשטחי ארץ ישראל הוא 70 שנה. אני חושבת... הגענו ל-75, הצלחתם להחריב את זה שוב. אני קוראת מכאן... אנחנו ננסה להתכנס לקווים שפויים. אני רוצה לקרוא מכאן לשר החינוך יואב קיש בשביל, אם אפשר להשקיע בלימודי ההיסטוריה במערכות החינוך הממלכתיות, אז אני אשמח. מעולה שהזכרת אותו, כי זה קשור לאייטם הבא. קדימה. בואי נתכנס. מנכ״ל משרד החינוך, תת אלוף אסף צלל, יליד שכונה ד' באר שבע, איש אמונו של השר קיש, הוא הבכיר ביותר שהודיע שהוא הולך הביתה. אנחנו לא אוהבים להגיד את המילה רילוקיישן ולא אומרים להגיד את הלעזוב. אני למדתי בהונגריה, 6 שנים לימודי רפואה, חזרתי לארץ, עשיתי את הבחינה גם בצברית, אני יכול לעסוק רפואה גם שם וגם באירופה. אז הסיפור הגדול שמרחף מעל, והגדיר את זה יפה אתמול מישהו, אנחנו כרגע במצב של fight or flight. כרגע זה fight. נותנים לכם מלחמה, נלחמים על המקום הזה שאנחנו אוהבים
יותר ממכם, כי אנחנו לא רוצים להרוס אותו, ואף אחד לא הולך לשום מקום. אבל ברקע יש אנשים שתהיה להם אופציה לעזוב. מנכ״ל משרד החינוך אסף צלאל, אגב, דוגמה מדהימה לכל השטויות שאתם מדברים על פריבילגיה. אדם שהגיע ממשפחה קשת יום, ללא בגרות, סיים קורס טייס, הפך למפקדי חיל האוויר הבכירים ביותר, ואז הסכים לבוא להיות מנכ״ל משרד החינוך של יואב קיש, גם הוא התייאש ובסוף השבוע התפטר. 1,000 רופאים כבר בקבוצת רילוקיישן. מדענים עוזבים, תבררי קצת, את גרה די קרוב לאוניברסיטה, תבררי קצת באוניברסיטת תל אביב, מה קורה באקדמיה. מי שיכול, מכין לעצמו מפלט. מתי יגיע המפלט? אם באמת תצליחו לעשות פה הונגריה ופולין, אז מי שיוכל בתוך חצי דור הדור, זה בדרך כלל מה שקורה בדיקטטורות מודרניות, יתפנה מפה, ואז באמת לא יהיה יותר מי שיחזיק את המקום הזה, והוא ישקע לתוך עצמו ויקרוס, כמו שקרסו גם הריבוניות בעקבות קנאים מטורללים כמו בר כוכבה וקנאי המרד הגדול וחורבן הבית שאתם מתאבלים עליו. עכשיו צריך רק לדבר על הנושא הזה בעיניים פקוחות. יש אנשים, אני אגב לא אחד מהם, אני עם כל הכבוד עיתונאי בעברית ומרצה על מוזיקה ישראלית, לי אין הרבה מה לחפש במערב, אבל אנשים שיש להם, שמחזיקים את המקום הזה, בהייטק, בכלכלה, באקדמיה ובביטחון, פשוט תוך חצי דור, הם וילדיהם, יתרוקנו מפה, ואז אם היא תשארי, טוב, עם סמוטריץ' ובנגרי, וגולדנוף, וגפני, מה תעשו פה בלעדיהם? אפשר להתחיל להתמודד עם הסיסמאות האלו? א', בית המקדש לא חרב בגלל קנאים, הוא חרב בגלל הרומאים. אם אפשר, שעשר מלחמה על הרומאים? עכשיו זה הדקה וחצי שלי. אם אפשר לפחות להיות דבוקים להיסטוריה, אני אשמח. זה דבר ראשון. עכשיו תראה, כתבתי את זה גם לא מזמן. מתישהו נצטרך לעמוד על מה קרה, על הפער שבין האנשים שמגיעים מהעולמות הריאליים והמאוד מתמטיים, לבין האמוציות הבלתי נתפסות והלא הגיוניות שעכשיו מחזיקות בהם. היה אצלנו בערוץ ראיון של רבקה כרמי, פרופסור רבקה כרמי, אצל מרגי טביבי. ומרגי שואלת אותה, תגידי, מה בעילת הסבירות כל כך, מה יש בעילה שהוא כל כך בעייתי? והיא ענתה לה, אני לא יודעת. כלומר, אפשר לראות, אני אשלח לך אותו אחר כך, חבל שלא שלחתי את זה לחנוך לפני זה, אפשר לראות את הסרטון. אגב, אני יכול לעזור, זה הדקה וחצי שלי. יודעת מה הבעייתי בזה שאתם מעבירים אותה. זה הדקה וחצי שלי. עכשיו תראה, מי שירצה לעזוב את המדינה, זכותו, שיעשה מה שהוא רוצה, מדינת ישראל תמיד תדאג לאנשים שלה, ואני בטוחה שמי מהאנשים האלו שירצה לחזור בעתיד, ויהיו כאלה שירצו לחזור, המדינה תחזיר אותם, אף אחד כאילו יעזרו להם לחזור, אם הם יתקעו בנפאל, משרד החוץ הישראלי ידאג להם, הכל טוב. אם מישהו מפחד, בעיניי זה לא רציונלי, בעיניי זה משהו שהוא פחד שנובע ממשהו לא ברור, בגלל כל מיני תבהלות והפחדות של אנשים כמוך, וזהו. ואנחנו, אני, מדינת ישראל בעיניי היא מותג הרבה יותר חזק מאנשים כאלו ואחרים. נווה, יש פעם אחת בתוכנית שאני שואל אותך באמת, מה שנקרא עם יד על הלב או מול המראה, את לא דואגת מבריחה של הון אנושי, של השקעות, של אינטלקטואלים, של אקדמאים, של אנשים, שליברל דמוקרטים שיודעים למצוא גם מקום אחר לגור בו, זה באמת לא מדאיג אותך? יש פה גם אנשים, הרוב הגדול המוחלט של אנשים דמוקרטיים וליברליים, מסכימים ומצליחים, נשאר בארץ, ולכן לא, אני לא מודאגת, זה לא מדאיג אותי. את מכירה מה קרה לכל מיני אומות, לא רק אומות של דיקטטורה, גם בעקבות מה שקרה בדרום אפריקה, מה קרה בהונגריה ופולין. את מכירה מה קורה לאומות שקורסות אל תוך עצמם, לאלימות ופשע והריצות? אני אגיד לך מה, אורי, בכל תוכנית שהייתה לנו יחד, לא הצלחת להביא לי דוגמה אחת, או טיעון אחד הגיוני, שיתמוך בדברים האלו. לחזור על המילה דיקטטורה פעם אחר פעם, בלי להביא לזה סימוכין. להגיד לי בפעם הקודמת, שביקשתי ממך דוגמה לדיקטטורה, אמרת לי, אני אתן לך דוגמה עתידית. כלומר, אין לך דוגמה עכשיו. כי רק עכשיו התחלתם להעביר את זה. זה, אתה מבין, אבל אני... נתתי לך דוגמה היום, משטרה שמפוצצת מפגינים במכות. אבל אורי, אני תמיד אומרת, הימין הוא ריאלי, השמאל הוא אוטופי. מי שמאמין בשלום עם גוף טרור רצחני, שאומר לו שהוא רוצה להרוג אותו, זה אוטופיה, זה דמיון, זה לא מתחום הרציונל. הימין אומר, לא יהיה שלום, זה לא יקרה. ולכן אני צריכה שאתה אומר לי דיקטטורה,
שתתן לדוגמאות, שתשמח. כי הקואליציה שלך מתבססת... כי כרגע אתה מדבר איתי מעולם הדמיונות, מעולם הרגש, תומכת ואני לא יכולה לעבוד עם עולם הרגש. הקואליציה... כשמישהו אומר לי שהממשלה תמנה סוס, אין לי איך לעבוד עם זה. זה רגשי לחלוטין, זה לא מעולם הרציונל. הממשלה תמנה את בן גביר לשר לביטחון לאומי. לא תרחיש אוטופי, תרחיש שקרה. את מבינה מה קרה פה? את מבינה מה אתם מחריבים? את מבינה איזה חוצפה ועזות מצח יש לקואליציה הזאת להחריב מה שנבנה פה? את מבינה שהקואליציה הזאת יש בה 32 מנדטים של חרדלים כהניסטים וחרדים שלא ייתנו לך לשבת מקדימה באוטובוס ולא ייתנו לך להופיע בטלוויזיה בעוד כמה שנים? אורי. את מבינה לאן המקום הזה הולך? אורי, חוץ מלה... את יודעת מה קרה באיראן? אורי, חוץ ולתת לי השערות שלך לדברים שיקרו לדעתך, אין לך כלום. אני כן יכולה להגיד לך שבעיריית תל אביב לא מאפשרים מופע לאנשים בלבד, כי זה קרה. אני כן יכולה להגיד לך שלא מאפשרים לימודים... אז איפה אתה גורי, בתל אביב או בירושלים? שנייה, שלא מאפשרים לימודים בהפרדה, כי זה קרה. אתה לא יודע לומר לי שום דבר, אין לך דוגמה אחת לתת לי על משהו שקרה. אפילו היית מר בן גביר, השר לביטחון לאומי, לא מצליח לעשות שום דבר. נכון, הוא מצליח להרוס, את שמה לב לעלייה במפלס הרצח? לא מצליח לעשות שום דבר. אז לבוא ולתת אותו כדוגמה, באמת. כדוגמה להרס, לכאוס. אתם הורסים את המדינה. אתה רוצה לדבר איתי על כאוס? אתה זוכר שהיו פה מעשי טרור שראשי הממשלה לא יכלו אפילו ללכת למשפחות השכולות להגיד להם שלום? אתה זוכר את זה? שאני אזכ... על מה אני מדברת? זה לא קרה. הכל יותר גרוע מאז שהממשלה הזאת. הכל יותר גרוע. גם אוסלו זה יותר טוב ממה שזה קרה עכשיו. עוד פעם אוסלו? סליחה, אסור לנו לדבר על הצלקות שלנו בתור דוגמה. לכי לנתניהו. בתור דוגמה, בתור דוגמה, בתור דוגמה. לכי לנתניהו ולבן ששולט בו, תשאלי אותו למה נתניהו חתם עם ערפת על פינוי חברון ועל פינוי עזה, מה את רוצה ממני? אורי, תעשה לי טובה, בבקשה, בשביל ההיגיון שלי, כדי לכבד את עצמי. אני חייבת שיהיה לי טיפה כבוד לעצמי. בואי נביא לך איתם אופטימי. רק פעם הבאה, יאיר נתניהו, אני לא מכירה אותו, אבל אם אתה יכול, אם אתה אומר שהוא שולט בו, בבקשה, רק כדי תכבד אותי. תביא לזה סימוכין, בסדר? בואי נלך לאייטם אופטימי, יצטרף אליכם עוד כוח גדול. בבקשה. שבועות, כן, הם מפגינים והמשטרה מתנהגת אליהם בכפפות של משי. יש איזו נטייה כזאת מבחינתנו לבוא ולנסות לגזול מהחרדים בחזרה את הזכויות שהם קיבלו. אנחנו לא רוצים שיהיה לנו. מזל טוב. יש עוד טרמפיסט לאולפן, לאייש, כשתהיה בחופש. שי גולדשטיין, אבל נראה לי שהוא כבר סגור ב... אני לא יודעת אם הוא יבוא לפה, הוא כבר סגור לדעתי במקום אחר. לא, התכוונתי ל-14. יש בהם, מחפשים תמיד אופורטוניסטים וטרמפיסטים למלא. הבנתי. שי גולדשטיין הוא אופורטוניסט, לא יכול להיות שיש לו דעה משלו, שהוא ככה רואה את הדברים בצורה אחרת. תגידי, מי הוא בכלל? מי שמע עליו ב-20 שנה? זה מדהים, אורי, תגיד, מי שמע עליי ועליך? מה זה הזלזול הזה? עליי ועליך שמעו בעשור האחרון? אבל מאיפה התנסות? כל אחד עשה את הנזקים שלו. מאיפה התנסות? מי זה שי גולדשטיין? אתה באמת לא יודע מי זה שי גולדשטיין? אני שואל איפה הוא היה בעשור האחרון. אתה לא יודע שהוא איש טלוויזיה, שהוא איש... אתה באמת עושה לעצמך, אתה פדיח אותנו? את יודעת שהאייטם הזה? אתה מזלזל בעצמך? הוא הוכחה שזה משתלם. כל חודש יש לנו טרמפיסט, אופורטוניסט, תורן שאלו מהאוב, שמחפש את דרכו באיזה משבר אמצע חיים, אני לא אנקוב בשמות הקודמים, ופתאום יש אייטם בערוץ הכנסת על שי גולדשטיין. אני שוב שואל, שי גולדשטיין, שי הוא. למה זה חשוב? למה זה אייטם בתוכנית הזאת? אתה יודע איזה אופורטוניזם אני רואה? אתה יודע את האופורטוניזם אני רואה? אני רואה אופורטוניזם של רמטכ"לים לשעבר, שרי ביטחון לשעבר וראשי ממשלה לשעבר, שמנצלים את המחאה הזאת בשביל להכניס לנתניהו כמקנאים. זה אופורטוניזם שהוא באמת מסוכן. הניסיון שלך להקטין... רמטכ"לים מקנאים. הניסיון שלך להקטין אדם, אני לא מכירה את שי גולדשטיין, מעולם לא החלפתי איתו מילה. אני לא יודעת אם אתה כן. אין פה אינטרס כלכלי. אבל מה ההתנשאות הזאת? למה אתה אומר עליו... אדם שעשה את מה שהוא עשה נראה לי לבד בעשר אצבעותיו, בגלל הדעה שלו? לא למה? כי הוא איש ימין? אני אסביר לך מה... כי הוא איש ימין? אני... מפריע לא... לך? שי גולדשטיין הוא איש ימין? הדעות שלו כרגע הן מזוהות יותר עם הימין. אבל זה אופורטוניזם, מה קרה? מה שינה את דעתו? את לפחות... באה משם, יש לך אינטגריטי, את שנים מביאה את אותם עמדות. למה אתם מקבלים בכזה חיבוק את כל האופורטוניסטים הנקלים האלה? אבל מה האינטרס? את לא מבינה מה זה מעיד עליכם? אורי,
מה אתה חושב ששי גולדשטיין ציית כסף? כסף וחשיפה. פתאום יש לו מקום בפאנלים. מי הזמין אותו לאנשהו? הרי אצלנו אין מקום. רוב האנשים השפויים, המתונים, במחנה הליברל דמוקרטי, מתחרים על אותם עמדות. למה אתם מאמצים כל פעם את הטרמפיסטים האלה בכזה חיבוך? אתם לא מבינים איזה פתטי זה מציג את כל האולפן שלכם? איך אתה יכול לומר על אדם שאתה לא מכיר, שאתה לא יודע מה קרה, שהוא עושה את זה בשביל כסף? הוא הסביר מה קרה? אבל איך אתה אומר את זה? אתה עיתונאי, אני לא מבינה את היכולת הזאת לבוא לשבת פה ובכזה ביטחון לומר שהוא לא אומר את הדברים שהוא אומר את הדברים שהוא אומר בשביל כסף. אתה באמת מרגיש שזה בנוח? את לא מבינה שבביזם זה קודם כל פרנסה? אורי, זה משתלם. אורי, למה אתה יושב פה? למה הביאו אותך לפה? בשביל כסף? למה אתה עושה את זה? למה אתה בא לכאן כל שבוע להתווכח איתי? א', למה? זה חשוב מאוד להביא את דעתי בערוץ מכובד. אבל ערוץ 14 אני לא בא כשמזמינים אותי. אורי, אורי, לפני, אורי. כי יש לי גבולות. אורי, תקשיב שנייה. א', אסור לך לבוא, כי העיתון שלך לא מרשה לך לבוא. לא נכון, הזמינו אותי כמה פעמים. אסור לך לבוא, אני לא בא למושב ליצים, לערוץ תמול. בוא נתחיל מזה שאתה לא... תסביר לי רגע. אני רוצה לדעת. למה אתם מחבקים את הטרמפיסטים? זה לא מביך אתכם? אורי, סליחה, בלי להעליב. אתה כתבת בארץ שנים. חוץ מקוראי הארץ, מישהו הכיר אותך? הכירו אותי מצוין. כן? למה באת לפה? אז למה באת הנה? כי זו במה מאוד מכובדת. אתה מקבל פה כסף? כן, זו במה מאוד מכובדת. אז שווה להיות... אבל לא שיניתי את דעתי בשביל זה. את לא מבינה מה ההבדל בין קרנף לאדם? מה אתה אומר פה? אתה אומר פה, תקשיבי נווה, אני אחראי על הדעות במדינה. אני מחליט באיזו כל דעה אדם רשאי להחזיק, ושי גולדשטיין לא יכול להחליף את דעתו. אתם פתטים. הוא לא יכול להחזיק בדעה מסוימת. הנה הבולשבי, באמת, אני כאילו... אתם פתטים. אני לא מבינה... אין גבול הפתטיות שלכם. איך לא נמאס לך כל פעם להרים לי להנחתות. ושעוד חודש יהיה פה עוד אייטם על עוד מישהו שצריך במה ומנסה להמציא את עצמו מחדש, אחרי שאף אחד לא שומע. אבל אני באמת, אורי, אני באמת חייבת שתלך לפחות לבדוק עיתונאי חוקר כמה שי גולדשטיין, אם הוא עשה את זה בשביל כסף. ההון הסימבולי שאתה מקבל כשאתה המתפקח החדש. פתאום זה הון סימבולי. לא, לא, זה בסדר. פתאום יש סימבולי. מקום אצל איילה חסון, פתאום יש מקום בערוץ 14. אני רק אומר לך שאת צריכה לשמור טוב על המקום שלך. אני יכולה להגיד לך משהו על הימין. הימין מקבל את כל הדעות. את כולן. אני מכירה עיתון אחד שהוציא ממנו אנשי ימין. אתה מכיר את העיתון הזה? אני מכירה עיתון אחד לא שעצר על האנשים שלו להתראיין בעוד מקומות. לא ניכנס פה שוב לבעיות מקומות. שלך עם הארץ. אני, יש לך מספיק לא, במות אחרות. זה לא בעיות שלי. לא זה, בעיניי זה בעיות של העיתון. בואי כן? נתקדם. אבל אי אפשר בואי. לבוא ולמשטר דעות ובאותו זמן לבכות על הדיקטטורה כשאתה אחוז. מלך אז הדיקטטורה. אז ברוך הבא לטרמפיסט החדש ועוד חודש יהיה לנו עוד אחד. ביביזם זה קודם כל פרנסה מאוד מתגמלת ומשתלמת. אתה אפילו לא יודע מה זה ביביזם, אורי. מי כמוך יודע. Hi Barbie. Hi Ken. Hey Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Ugh. Put the radio blast and goes cruising just as fast as she can now. I thought I might stay over tonight. Why? Cuz we're girlfriend boyfriend. To do what? טוב, תופעה מעניינת בקולנוע, פעם סרטי הקיץ שוברי הקופות היו סרטי אקשן או סרטים רומנטיים, הפעם אנחנו מדברים על ברבי מצד אחד, ועל אופנהיימר, על אחד מממציאי פצצת האטום, פצצת הימן מצד שני, גילוי נאות את שניהם עוד לא הספקתי לראות, גילוי עוד יותר נאות, לא אראה את ברבי, זה ז'אנר שפחות מעניין אותי, אם תראי, תדווחי. אני כן אלך לראות את אופנהיימר, כי אני אוהב סרטים היסטוריים, מקווה שעשו את זה נאמן למקור. יש המון ספרות מחקרית על הדור הזה, רובם יהודים אגב, שברחו מהנאצים והקימו את פרויקט מנהטן ואת הנשק הגרעיני. אני חייב להגיד דבר אחד על ברבי, הבנתי שזה מאוד מעצבן את הימין האמריקאי, אז מבחינתי זה כבר מבורך. למה זה מעצבן אותם? הבנתי שהם כועסים, שזה פמיניסטי מדי, שזה יותר מדי גרל פאוור, אז אם ככה, אני שמח. מה שמעצבן את, מה, את הימין שנותן לכם השראה באמריקה הגדולה, הוא טוב לי, אני מקווה שהסרט הזה ימשיך לעשות הרבה כסף. אני נראה לי אוהב קשה לחיות ככה כל הזמן בוויכוחים, וכל הזמן להיות במלחמה עם מישהו על, על, על באמת. אבל לעניינם של הסרטים, שמעתי הרבה על ברבי, אני לא הולכת לצפות בזה, זה לא מדבר אליי.
אנשים אומרים, שמעתי דעות לכאן ולכאן, נראה לי איזשהו קוריוז שיעבור, כל פעם יש פה הרבה שיווק טוב ככל הנראה. כן, אבל כתופעה תרבותית, בטוח שהאבולוציה של הבובה הזאת מעניינת, נכון? אנחנו מודעים לייצוג המאוד מאוד מסוים, בעייתי הזה שבנות לאורך עשורים גדלו עליו, של ארוכת הרגליים הבלונדינית כן. החטובה עם בגדי הים שהם מחליפים לה. נכון. אז בטוח יש לך משהו מבורך להגיד על זה. לא, אבל דיברנו על זה פעם. אני חושבת אמרתי לך שאני מתנגדת לכל האופנה הזאת שהיום בכל קליפ חייבים להתארטל ולהסתובב סביב איזה עמוד. אני לא יודעת מה רואים בסרט, כן? ברבי, אני חושבת שזה יהיה משהו שקשה מאוד לעקור אותו. ואני חושבת שפשוט הדרך להתמודד עם זה, זה לדבר עם הבנות שלך, עם הבנות שלך, על דימוי גוף ועל ביטחון עצמי. לי היו ברביות והכל עבר בשלום. לי היה לגו, אבל אנחנו לא ישן. אנחנו צריכים לחתור פה לסיום. אנחנו לא מתחייבים בפני צופנו שלא יהיו עוד תוכניות במהלך פגרת הכנסת. כי המדינה תמשיך לבאור, תמשיך לסעור, ואנחנו כנראה נמשיך לא להסכים. ותשרוד את הכל. הכל? תשרוד את הכל, כן. בסדר. אפילו את אורנה ברביבאי שהתפטרה מהכנסת. והולכת להתמודד במרוץ כמעט בלתי אפשרי לדעתנו על עיריית תל אביב הבלתי מנוצח. נראה לי סיכוי קלוש מאוד. מעניין מאוד. תחזור אבל? תחזור ליש עתיד? אנחנו לא מנבאים את העתיד כמו שאמרת. יש עתיד תשרוד גם בלעדיה, אבל היא לא הראשונה שעוזבת. הם רק צריכים את יאיר לפיד. תודה שהייתם כאן. אז להתראות עד הפעם הבאה. תודה, שבוע טוב.